כמי שעסק בנקראים וראה אנשים מלאכים שהמיתו עצמם עליה וקיבלו ממנה חיים, וכמי שטעם טעמה לרגעים וראה אנשים באמת מאושרים, ואיזה אור על הפנים, איך הם נשבים בקסמה לפניה, מתהלכים כסומה אחריה, ותכלית האמת היא כל צדדיה, כל 70 פניה. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל